אני באינטואיציה מרגישה שזה נכון לבוא ולשבת פה ולדבר עכשיו שלום, אבל אני לא מוצאת את המילים הנכונות להגיד, לענות. אני חושב שאת יודעת שכל אחד מתבצר בכאב של עצמו, אז היכולת לראות את הכאב של הצד השני לא קיימת. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה. אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. זה נורא קל לשלוח את הילדים של אנשים אחרים לצבא. עובדה, אנחנו מדברים על להיכנס, אנחנו הורגים, הם הורגים, ואנחנו, וכל המעגל הזה של האלימות ממשיך. אם מישהו היה אומר לי שאני באתי מדרום אפריקה ב-67, אחרי כל השנים בפעילות האנטי-אפרטייד, ששחורים ולבנים ישבו באותו החדר ולא ירצו להרוג אחד את השני, I would have said you were mad. אני הייתי אומרת ש... וקרה את זה שם, והשנאה לא היה יותר קטן ממה שיש פה. כל אלה שהיו אתמול בלילה בהפגנה וזרקו ביצים, זה פחד, פחד. ראיתי את הילדים שהיו שם, הם באו לפה אחרי זה לצרוח עלינו, אבל אנחנו לא צורכים, כי הם בסך הכל העם שלי. לכן המשימה שלקחנו על עצמנו היא כל כך מורכבת, אבל כל כך חשובה. גם בחבורה שהגיעה פה אתמול בערב, גם בהם יש את המקום הזה שרק צריך להגיע אליו. מה אותך יותר חמיקה? שיש לי ילדים לוחמים שם, ואני מתביישת שהם מגנים עליכם! טוב. איכו, לעזאזל! קצות העצבים חשופים, יש הרבה כעס, יש הרבה תסכול. בשני הצדדים, ולחשוף את עצמנו אחרי כל מה שעברנו לזעם הזה, זה לא החלטה פשוטה, אבל אנחנו עושים את זה כל החיים. אנחנו הולכים לבתי ספר, אנחנו מדברים עם אנשים, אנחנו חושפים את הפצעים שלנו. התהליך הוא תהליך קשה, כי מי שגדל בצד אחד, גדל על זה שהוא צודק. אתה לומד את זה בבית ספר, אתה לומד את זה בתנועת נוער, אתה לומד את זה בצבא, שאתה צודק. האמת היא מורכבת. וקשה לנו לחיות עם, עם מציאות מורכבת, מאוד רוצים, כמו הבן שלי, הוא רוצה לדעת מי הטובים ומי הרעים. זו פעם שנייה שאני רואה אתכם פה ואני פשוט כאילו הרגשתי צורך לשבת ולהקשיב. אני צלם ועורך וידאו, אני גר פה בתל אביב, אני רוב חיי גדלתי בהתנחלות ליד ירושלים. הציבור, גם הישראלי וגם הפלסטיני, נוטה להסתכל על המציאות דרך חור המנעול של הפיגוע האחרון. והם לא עושים לעצמם חשבון של מה היה קודם, מה יהיה אחר כך, במעגל הדמים האינסופי הזה שמתגלגל. ואנחנו, לאסוננו, הסכלנו להתעלות מעבר לכאב הנקודתי, ולהבין שאפשר לשנות, שאפשר להתנהג אחרת, וכדי לשנות את זה צריך לדבר. אני לא חושב שלראש הממשלה יש אג'נדה כזאת, אם הייתה לו אג'נדה כזאת כבר מזמן היה שלום. האג'נדה שלו היא להשתמש בשכול, במקרה זה הפרטי שלו, והרבה מאוד אנשים אחרים שלא בחרו בדרך שלנו כדי לייצר שכול נוסף. אנחנו משתמשים בשכול שלנו כדי למנוע שכול נוסף. זה הבדל תהומי, מהותי, דרמטי בין שתי דרכים, בין שתי השקפות עולם, באופן דרמטי. אני תמיד אומר שהרוצח של הבת שלי לא נולד רוצח. משהו הפך אותו להיות רוצח. משהו גרם לו לאבד את שפיות דעתו ולכעוס כל כך עד שהוא לא היה מסוגל לראות בילדה שלי שום דבר מאשר יהודיה שצריך להרוג אותה.